To destroy this iron dragon, this canavar. תקשיבו, תקשיבו מה אומר, תקשיבו מה הבחור אומר. We had to send it three encrypted messages telling it to stand down. There were Ottoman outposts scattered along the railroad tracks. The commanders there carried high priority message captures. We had to use those to send our orders. Infiltrating the village wouldn't be easy. A full detachment of Ottoman soldiers had occupied it. The Ottomans had chosen an isolated location for their desert outpost. It seemed lightly defended. It was also well stocked with arms and equipment. The ancient ruins were all that remained of a civilization now lost to time. The Ottoman Empire brought in the modern world with a host of armored vehicles and field guns. Three commanders to eliminate, three personal message capsules to be stolen, and then sent with our false orders. How Zara tackled this dangerous and audacious mission was up to her. טוב, חברים, בוא נתחיל. The Bedouin treasured their horses, and in return, אני חושב שאני אתחיל. Granted their riders unparalleled speed and mobility. נתחיל עם הקצה ההוא. איך אני יורד למטה? שזה ירידה איכשהו, משהו? איך קופץ על השיחיר, על האבנים. איך תשחרר את המילה הזאת? טוב, אני אלך לכיוון ההוא. איפה המשקפת שלי? איך עושים משקפת? איפה כל החיילים, נו? הוא אמר יש פה ערימות. בינתיים אני לא רואה אף אחד. או שיט, קלט אותי. אלא, וואו, איך הסתבכת, איך הסתבכת, איך ירדים מהסוס הדפוק הזה. וואו, מקווה שאני אצליח. על אחד הלך. שתיים הלך. סבבה לגמרי, אח שלי. מה עם הטנק הזה? יכול להשתמש בו? אם את יכולה להיכנס בפנים, זה היה מעולה. איפה הנשקים שלהם? יאללה, מקלע אחד. יאללה, בוא נתקדם למצודה הזאת שמה ונראה מה אנחנו הולכים לעשות. איפה כל החיילים אבל? אז מקום ריק. אני יכול לעלות למעלה, פה יהיה לי תצפית קטלנית ביותר. מקווה שיש פה איזשהו צלף.
בוא נראה אם אני יכול לקחת תחמושת. יש פה איזשהו נשק קטלני. נושא הכל דרק. עכשיו אתה מדבר, אחי. עכשיו אתה מדבר. זה נשק מטורף. הסוס הזה סתם עשה לי בלגן. תביא צלף, יש צלף, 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 אחי, צלף. זה לא מעניין. איפה כל החיילים? אני רוצה לעלות פה שנייה לאיזה מקום גבוה בשביל שאני אוכל לראות מי נגד מי. אופה, בוא נראה. יש לי פה אחד עם אש. שם אחד צלף נראה לי. על הגגות אין אף אחד. עוד אחד. זהו, זה כל הסיפור. טוב, אני יכול לחסן, נראה לי. השאלה איפה זה מסתכל, אה, יכול לראות אותי. תת לו? או מה, מה לעשות? מה לעשות, אחי, מה לעשות? שיט, אה, יש פה עוד. מה זה הדבר הזה פה? יש פה משהו? הנה היונים. טוב, אני חושב שצריך לחסל אותם, אין ברירה. בום. איפה הגעתי? רוצץ, אחי. וואו, הוא עושה לי בלגן. איזו...
תקשיב! אם אני מטפס לפה, הסתדרתי. יאללה חבר'ה! כמה הם פה? עוד אחד נשאר. וואו, זה היה מזל. נשאר פה אחד אחרון. מושמד. עכשיו אני צריך להגיע לריבוע הזה. מה זה למעלה? מה זה צ'יפ? כל זה בשביל אחר הזה? עכשיו אני צריך ללכת ליונים. בוא נהלי עם האש הזה מטורפים. קשה לפוצץ אותם. קשה לפוצץ, קשה. זה מפתח. הלאה. משימה אחת. A single order wouldn't be enough. Ottoman protocol required the message to be received in triplicate before the train would acknowledge it as genuine. הלאה, צריך לשלוח עוד יונה כזאת. עכשיו הולכים למשימה הבאה. הג'יפ הזה... הג'יפ הזה עושה מלאגן. שטח פתוח, בוא נעשו את זה חזק ביותר. חזק ביותר. טוב, הנה, זאת העיירה הזאת. יש פה אנשים בכלל? יש פה אזעקה? תכלס אין פה כל כך הרבה אנשים. אני חושב שאני אגיע לפה קודם כל.
לא, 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 לא. שיט, הוא קורא לעז... בואו, אני מטורף. סלף לא טוב לי. איזה חולה נפש יורק. איזה תקבורת אחי. כדורים. כולם מתו? יש עוד מומחים? שבע כדורים נשאר לי. איך אני יורה? אה, הנה הזווית. שיק, קטלני. צריך נשק. תראה בדי. טוב, קודם כל צריך להשיג את המפתח. בוא נראה, אולי אני יכול להרוג אותם עם איזה. כולה לה. וואי. תמות, יא חמור. לא מתקרב. וואו וואו. נו, תעמוד, תעמוד אחד. בום, אחד מת. עוד אחד נשאר. דבר איתי אחי. דוב. יאללה, עכשיו לשחרר את היונה וסיימנו.
רופי. רופי, תמסירי שהכל בסדר. We were putting a great deal of trust in Zara's capabilities. But I had complete confidence that she would carry the day. צריך נשק. סמק, איזה נשק אוטומטי, משהו. צלף או לא? יאללה, משימה האחרונה. בואי, יש שם מישהו? נראה לי יש פה מישהו, אם אני אראה, אלך הוא יראה בי. בוא נלך ברגע, מה נעשה? צנף מרחוק, אני חושב שאני יכול להוריד איזה שליש. מקווה שאין פה איזה טנקים או כל מיני שטויות, כי זה נראה לי... הנה, הנה. אופה, יש פה כלי נשק. אין סאונה, הוא בא לפה. נראה לי קודם ילך, קודם את זה אני צריך לפוצץ. יש פה עוד אחד. זורקים רימון, סכת. רוצה צטן כולו? הטנקים האלה יעשה לי בלגן. שם צלף. איפה? אני לא רואה אותו. חגו של החיים. הנה הוא בא.
צריכים לעשות בשושה. זה לקחת אחרת אז זריז. רוץ ליונות אחי. שזה זריז. חשבתי הרגתי אותו. שחררי! איזה אבוד. תפס עוד. המסג' היה כבר נשאר, מי דיר. לא המסג' שאתה רוצה. Lawrence was such a good host. It almost seemed rude to escape. I made sure to note the location of Lawrence's camp, of course. Which means the train knows too. Twice you told that train everything was clear. But I told it exactly where to attack. The beast. Has your scent, my dear. Tenla. And it's coming to slaughter you Ooh. And your little band of rebels. First, the firestorm from the cannon. Then, up close with the troops to slaughter any survivors. The legend of Lawrence of Arabia dies tonight. איזה בלבולים. שרפו להם הכל. You slipped away just in time. Till Kitchy was a fool to think we'd ever stay after he escaped. The carnival won't stop hunting us. No, it won't. Let me think. The train's coming a long way. So it'll have to stop to take on water. That's where we strike. Agreed. I'll deal with any sentries then. התקופה הבאה זה על הרכבת נראה לי. Yes, and I'll rally our fighters. Why? When I blow the lines, the train will be trapped. So when you hear the blast, you need to attack them with everything you have. It's good. But you know that there's a chance the men may not come. You may set off those explosives and find you're out there all alone. You know that. I guess I won't know either way until I set it off. Yes, no. Man makes plans. טוב חברים, זו המשימה הבאה. אנחנו נעשה בהמשך
had a significant enemy presence. Those troops would have to be dealt with before the explosives could be set. יאללה חבר'ה בינתיים, יאללה צ'או!